להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר. לא רוצה את הבוס על הראש, שאתה יכול להיות ילדות 3, ועד הבית משמר השכונה, לריב עם השכנים ולטפל בגינה. לא צריך להחזיק מניות, לקנות חיים זה לא מחיות, ללמוד להתפשר ולעגל פינות, המון מציאות אבל אין חלומות. לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר. זורקים את הכובעים בטח. טוב, אז מאחורי כל המופע הזה יש כמה אנשים שאנחנו קודם כל רוצים להוריד את הכובע בפניהם, אז להוריד כובעים. עכשיו, בלי האנשים האלה המופע הזה לא היה, אז אנחנו פשוט רוצים להגיד להם תודה ענקית על זה שהם עזרו לנו לסיים ככה את התיכון במופע יפה ומושקע. אז תודה רבה קודם כל לאיש בעל 3 השמות, עופרי ממה גולדשטיין מברלה צלמים, תודה רבה לך. לא היה לנו את יוהן המפיק המוזיקלי שהכרתם, אבל היה לנו את המפיק מוזיקלי הכי תותח בארץ. קבלו אותו במחיאות כפיים, עוז בטש. אם חשבתם שיעל, הכוריאוגרפית מהמופע הייתה קשה איתנו, אז אתם לא מכירים את הדבר האמיתי. אני רוצה להודות בשם כולם לאחת וליחידה, המאקית האישית שלנו, שלא ויתרה לנו על אף תנועה. מחיאות כפיים סוערות לרוני דולק. וכמובן שאי אפשר שלא לומר תודה לאנשים שליוו אותנו לאורך כל הדרך. תודה רבה למורים המהממים שלנו. קודם כל לדינה היועצת שליוותה אותנו מכיתה ז'. תודה רבה. תודה רבה לחגית בניש המרכזת המדהימה שלנו. וכמובן למחנכים המדהימים שלנו, אודליה, רחלי, יהודה, אלי ורינה. אנחנו אוהבים אתכם. וכמובן, תודה אחת לפני האחרונה להורים שהביאו אותנו עד כאן ועשו כל דבר שביקשנו מהם. וכמובן, אי אפשר לפספס את הבמאים האמיתיים של המופע הזה. אנחנו רוצים להגיד להם המון תודה ולהזמין אותם לפה, אורי ואורי.
שכחנו סיים את היסודי, איך הוא מחר.